בסייעתא דשמיא אנחנו בשאר הכוונות דרושי לגבי הי"ג תיקוני דקנה, ואנחנו קוראים פה בביאור שמות י' ספירות התחלקותם בי"ג תיקוני דקנה. דא צריכים אנו לבאר שמות י' ספירות התחלקותם בי"ג תיקוני דקנה. דא כי חטא תיקונים קדמאין הם חטא ספירות שבחוכמה דאריך אנפין מיתתא לאלה ממלכות שבאה עד בינה שבאה, כי הכתר וחוכמה שבאה לא נתגלו כלל בסוד אור מקיף, לפי שרוב מעלתם לא היה כוח בתחתונים לקבל הערתם, אף אם התגלו במקומות התחתונים למטה ממדרגתם, וזה סדרם כל מלכות רחום יסוד חנון הוד ערך נצח אפיים תפארת רב חסד גבורה ואמת גדולה עוצר חסד בינה ואמת גדולה, נוצר חסד, גבורה ואמת, גדולה נוצר, חסד, נוצר חסד, בינה, והי תיקונים תתאים, כן, אז זה הגענו לבינה, זה השמונה הראשונים, בסדר? אז יש לנו שמונה ראשונים, האחרון זה נוצר חסד, כן. אז זה השמונה הראשונים. אחר כך יש לנו הי תיקונים תתאים, הם חמש קצוות תתאים שבכתר דריך. ואלו הם סדרן. לאלפים הוד, נושא אבון. נושא אבון נצח. הפשע תפארת, חטאה גבורה ונקה חסד. בסדר? אז עוד פעם, מה יוצא לנו? יוצא לנו שבחוכמה יש לנו מהמלכות דחוכמה עד הבינה. נכון? לאלפים הוד? כן. ממלכות דחוכמה עד בינה דחוכמה. זה שמונה תיקונים ראשונים. ואז בהי תיקונים האחרונים, זה התיקונים של הכתר, שזה מההוד כתר, ואז עולה, כן? הוד נצח, תפארת, חסד. גבור החסד. אז הגענו, אז מה, כן? אז זה המקיף, כן? כל מה שדיברנו עכשיו על הריבון? הכל זה מקיפים, כל זה מקיפים. כל התיקוני דקנה זה מקיפים. יפה. אז יש לי סך הכל חוכמה. סך הכל יש פה פעמיים עוד. יש פה פעמיים עוד, ונצח ותת. מהפעם אחת של החוכמה, פעם אחת של הכתר. שמונה תיקונים הראשונים זה החוכמה, חמש תיקונים האחרונים זה הכתר. בסדר? הרי נשלמו י"ג תיקוני דקנה. נמצא כי בכתר דאריך לא יכלו להתגלות כלל כל הגימל בחינות הראשונות שבה, ולא נתגלו רק מחסד שבו הוא למטה. אבל בחוכמה דאריך איך כתוב אצלכם? אי שין נון יוד כן השיניים? לא השניים עליונות. שניים עליונות שהם כתר וחוכמה לא נתגלו כלל. אבל מבחינת בינה שבה יש יכולת בתחתונים לקבלה. לכן נתגלת. כי אין מעלתה כמעלת בינה שבכתר. ואתה קשה עלינו. שהרי מלכות הכתר דאריך לא נתגלת אם היא אותו גרוע מן השאר אשר עליה. אבל טעם הדבר הוא לפי שבאריך אין מבחינת נוקבה נמצאת בו כנודע אצלנו. לכן מבחינת הכתר שבו לא נגלית מבחינת מלכות שבה. אבל חוכמה דאריך אשר היא נוק שלו, כמובן אצלנו, לכן יש בכוח להתגלות מבחינת מלכות אשר בחוכמה זו. אמנם היסוד של הכתר דאריך נתגלה ביחד עם הבינה דחוכמה, בתיקון אחר של נוצר חסד, הנקרא מזלה, כנ"ל. זה הסוד נוצר חסד. כי הבינה של חוכמה היא נקראת נוצר חסד, שהוא היסוד שבכתר, שהוא בחינת חסדים, ושניהם נקרא תיקון אחד השמיני. בסדר? אז בתיקון השמיני, אז בעצם יש לנו חיבור פה של הבינה דחוכמה והיסוד של הכתר.
הטעם לזה, לפי ששם למעלה אין פירוד כלל בין הזכר שהוא הכתר אלא נקבה שהיא החוכמה. שחוכמה נקבה. אז מה בינה עושה? בסדר, בין הכתר והחוכמה, אז הכתר הוא יותר מבחינת זכר מאשר החוכמה. לכן היסוד הכתר לעולם דבוק בגרד החוכמה, לפי שלא נגלה מהם רק הבינה שבהם. לכן אנחנו מחברים אותו עם הבינה. בסדר? נכניס פה בהתחלה איזה הסבר על הדבר הזה, למה כשהם מתגלים לא במקום אז יותר קל לסבור. לפי רוב מעלתם לא היה כוח בתחתונים לקבל הערתם, אף אם התגלו במקומות התחתונים למטה ממדרגתם. עכשיו כשזה מגיע למקום למטה ממדרגה זה יכול להיות או שבירה, או שנגיד סתם של משל אני אומר, שהמקום הנמוך הזה, לפי קטנות המוחין שלו, הוא לא תופס נכון את מה שמתגלה אצלו. ואז נגיד, דוגמה סתם, הוא חושב שהוא רואה הצגה. הילד מגיע לבית כנסת, שאלתי איזה ילד קטן מה רואה בסליחה בבית כנסת, הוא אמר שהוא רואה שהחזן יצא ככה. אז התגלה משהו, זהו, בסדר. אז מה אתה רוצה להסביר בזה? מה שניסים להבין מקודם, מה ההתהפכות? הוא אומר שגם בדרך כזאת יש לי התהפכות, אז יש גבול כמה אפשר לקבל. זאת אומרת שמה שפחות באור חזק, אז כדי שהוא יתגלה, צריך שהוא יתגלה למטה עם מדרגתו. כן. אני אגיד לכם משל שעכשיו חשבתי עליו, שאולי זה קצת מסביר את זה. שמעתי פעם סיפור שהיה, היה איזה יהודי אחד בדור שעבר, אחד מהגדולים בארצות הברית, שקראו לו רב דייביס. לא יודע אם שמעתם עליו. בין המשפחת גולדשטיין פה, אז היה פה כמה מה שהיו קשורים איתו. בכל אופן, אז אני לא יודע מי היה הרב השני, אבל היה שם, הוא היה ראש ישיבה, הוא מגיד שיעור... אמרו של דייביס? יכול להיות. לא. דייביס. אז בכל אופן, אז הוא היה בישיבה שם, והראש ישיבה שם, שהיה כאילו זה, אז הוא ככה מרגיש שהוא ככה דוחק אותו, בגלל שהוא היה, היו מאוד אוהבים אותו, ובאים לשיעורים שלו, אז כנראה שלא למדו מספיק מוסר, אני לא יודע מה, אבל הוא ככה רצה ככה לדחות אותו. הוא לא יכל לדחות אותו לגמרי, אז הוא כאילו הוריד אותו לשיעור יותר של ישיבה, של גיל יותר קטן. והוא לא הפריע לו, נתן להם את אותו כל החידושים שלו, כל הזה הוא הכניס להם את זה בתוך הגמרא, מה שהם למדו. הוא ראה שכזה, הוא הוריד אותו עוד יותר לישיבה קטנה, הוא לא הפריע לו, כל החידושים שלו הכניס את זה בתוך הגמרא, מה שהם למדו, ככה עד שהוא ממש הגיע ללמד ממש ילדים, וזה היה בשבילו, זה לא היה לו בעיה עם זה, גם ילדים קטנים עם החומש עם הרשי, אז הוא הכניס להם בתוך החומש עם הרשי, הכניס להם כל מיני הסברים של הגמרות שלו. אז מה אני אומר בזה? שיש לפעמים כאלה אורות גדולים שדווקא שהם יורדים למטה, אז דווקא ככה אפשר לקבל אותם. זאת אומרת, מתי שהוא היה שם בישיבה גדולה ונתן ככה שיעורים פולפולים, נו, כל אחד שהוא מלמד ככה ישיבה גדולה ובחורים ככה שהם צריכים חידודים, אז הוא מוצא כל מיני פלפולים לפלפל להם. אבל אחד כזה, רב כזה, שהוא מצליח לילדים קטנים להכניס אותם לתוך כל מיני כאלה לפלפולים, זה כבר צריך להיות ככה גברא רבא בשביל להצליח ככה. אז דווקא שם אז התגלה הגדלות שלו. דווקא שהורידו אותו לישיבה קטנה, שם התגלה הגדלות שלו. אז אולי זה קצת אפשר לראות את מה שאנחנו ניסינו לזה. האמת שהרבה פעמים, לא פעם ולא פעמיים, אמרו לי, אתה כותב ספרים, תחשוב שאתה כותב לילדים. תסביר, תעשה קבלה לילדים. אמרו לי כמה פעמים. טוב. אני חושב שיש בזה, יש בזה עניין. שאלה הילדים שמרגישים. כן? כן. יש לך סיפור מלאכות צדיקים? כן, כן. האמת שהיה לי איזה התחלה של מהלך כזה, אבל... אתה עושה איזה קומיקס? זה יחטף צ'יק. אני אמרתי, אם עושים קומיקס על השעס, כל הילדים נדמה לדים שעס.
יכול מאוד להיות, יכול מאוד להיות. יש דוגמה בגמרא לדבר הזה של ההתהפכות. הגמרא אומרת, שהגיעו את הדמשיכה, אז רבא כולו הפך לבן טהור. כן. אז הגמרא משתמשת במושג הזה שהתהפך, כולו הפך לבן, וככה היא מגדירה את הגיעו את הדמשיכה, והמסקנה של זה שטהור, לכאורה זה מקביל, הדבר הזה שמוח, שההיפוך הוא גורם את התיקון. יפה, יפה, אין הכי נמי. אולי זה מה שאמרנו על אטבח. איך אתה מקשר את זה לאטבח? כאילו, הספירה, דווקא... שהאלף מתחבר עם הטט, אז הם כאילו... מבחינה של היפוך. זה משהו אחר. תור אומר שאומרים במוסף בשבת, תיקנת שבת בתשרק, כי הגאולה היא בתשרק, שנאמר ישרקה להם והחמצים, שזו גאולה שמגיעה בהיפוך. כן. בפשטות תשרק זה אור חוזר. זה כתוב באריזה במפורש, אני חושב. שתשרק זה בחינה של אור חוזר, כן? א' ב' כסדרן זה אור ישר, מלמעלה למטה, והתשרק שזה אור חוזר, מלמטה למעלה. זה הפשטות של ה... מה, זה מצוין? כשזה נכנס הפוך, אז באור החוזר זה התיישר. כן, אבל פה אנחנו לא מדברים על אור חוזר. אנחנו מדברים פה על מלמעלה למטה. המשכה מלמעלה למטה. טוב, בסדר. בעזרת השם, הוא אומר שעל ידי זה יהיה בת כוח בתחתונים לקבל, אז בעזרת השם יהיה לנו כוח לקבל את כל ההערות וההשגות האלה, שנוכל להבין את הדברים האלה, בעזרת השם. בכל אופן, בואו נמשיך פה. אם אתה רוצה למשוך עוד מאוד גבוהים, אז עדיף לעמוד הרבה. אולי בגלל זה נעשו את הגלגול באוויר. להבדיל בין תמל לטהור, זה בכל יש באלה שעושים יוגה וכל מיני דברים כאלה, אז יש להם כל מיני עניינים כאלה של להיות הפוכים, לעמוד הפוך, כל מיני עמידות כאלה שהם מתהפכים. יכול להיות שזה גם כן איזשהו ניצוץ שגלה לקליפות מהבחינה הזאת. לא, אולי יש סיבה מיוחדת באמת, כי אני באמת מחזיק את הראש לתוך חול. מה? זו גם קבלה מעשית, הם מחזים את הראש לתוך, ראיתי תמונה כזאת, אחד הילד בתוך חול חוצה. אתה קורא לזה קבלה מעשית? והם הרגליים למעלה, כי אני עומד הפוך. עם הראש בתוך החול? עם הראש בתוך האדמה, סתום מחול. אז הוא בחירה צומח בכלל. אני לא יודע אם כדאי לקרוא לזה קבלה מעשית, אבל לא משנה. לא, כי הדרך האטומה כאילו. כישוף, תקרא לזה כישוף, לא קבלה מעשית. טוב. בואו נמשיך, בואו נמשיך, חבל הזמן, חבל הזמן, בואו נמשיך. אתה נעבר סדר מקומות האור פנימי, כן, האור פנימי. דקי האור פנימי הם מכוונים ממש בפנים כנגד אלו המקיפים. ואין ביניהם הפרש, רק שאלו המקיפים סדרם מתתה לאלה, והפנימי סדרן הוא מאלה לתתה כנראה. לכן צריך גם כן לכוון בכל רחום וחנון, מבחינת האור פנימי, המכוונים כנגד אלו המקיפים. והסדרן, כל פנימי דבינה, רחום בחסד. חנון בגבורה, ערך, תפארת, אפיים, נצח, ערך חסד, הוד, אמת, יסוד, צריך חסד, מלכות. אז זה השמונה הראשונים. אחר כך בתיקונים תותאים, חסד הנזכר בנוצר חסד, הוא חסד ממש, לאלפים גבורה, נושא יבון, תפארת, ופשע, נצח, וחטאה, הוד, נקי יסוד. בסדר? אז זה, האור פנימי זה מה שהסדר יותר מתקבל על הדעת, יותר רגיל אצלנו. הרי איך הפנימיים הם מאלה לטאטה והמקיפים הם מטאטה לאלה. בסדר? עכשיו נזכרתי משהו שזה אולי קצת קשור גם כן, הוא אומר גם כן לגבי אריך אנפין, יש עניין של היסוד של עתיק שהוא מסתיים בחזה של אריך אנפין. אז הוא אומר שהאורות של החסדים, שהם יוצאים מהיסוד של עתיק יומין, אז הם יוצאים במקום החזה, ואז כשהם יוצאים, אז הם עולים למעלה. אז מה יוצא מזה? משהו קצת דומה לזה, כן? שבפנימי, שבתוך היסוד של עתיק יומין, אז זה המשכה לפי הסדר, מלמעלה למטה, אז כשזה יוצא מהיסוד, אז זה מקיף את היסוד, זה בתוך הפנימיות של החזה של אריך אנפין. אבל מבחינת היסוד של עתיק יומין,
אז זה מתהפך, כי זה יוצא, ואז הוא עולה למעלה. אז הוא יוצא שגם כן, כביכול מקיפים, שהם בסדר הפוך. אז זה קצת דומה למה מה שרציתם להגיד, שתשרק שהוא במקיפים, באיזושהי בחינה, שזה חוזר למעלה. טוב, צריך חיוב. הנה מגר פנימיים שבכתר ובית ראשונות פנימיים שהם בחוכמה, אין כנגדם המקיפים בחוץ. במקום אלו, האי פנימיים, הם באי מקומות אחרים שיש בעריך אנפין, במקום שם שמן המצח דילה עד הגרון דילה. ואין זה מקום מיורם. ודע כי נסתפק לי עם החטא פנימיים של החוכמה המכוונים ממש עם השמונה מקיפים שלה עצמם. וכן האי פנימיים של הכתר הם מכוונים כנגד האי מקיפים של הכתר, ואין הפרש ביניהם, רק שאלו מאלה לטאטה ואלו הם טאטה לאלה כנען. לפי זה יבוא על נכון אם יותם מכוונים חטא כנגד חטא והי כנגד היי. אמנם יש בזה דוחק אחד, והוא כי נמצא כפי זה, שאפילו בבחינת הפנימיים עומד את החוכמה על הכתר, וזה דוחק גדול. ואם נאמר להפך מזה, והוא כי ודאי בבחינת הפנימיים הם כתר על גבי חוכמה, נמצא שהמקיפים בכתר יהיו כולם מכוונים כנגד הפנימיים של החוכמה, מקיפים של החוכמה יהיו מכוונים קצתם כנגד הפנימיים של החוכמה וקצתם כנגד הפנימיים של הכתר. אז זה לא כל כך מסתדר ככה. אבל נלד שהפירוש הוא יותר אמיתי, הפירוש האלף הוא יותר אמיתי וקרוב לוודאי, לפי שאני זוכר שאמר לי מוריזל, הסדר האלף הפנימי של החסד שבכתר הוא כנגד המקיף של יסוד שבכתר. כן, על דרך זה שער התיקונים. אם כן מוכרח הוא כפירוש האלף. כי גם מבחינת הפנימיים יהיו פנימיים של החוכמה גבוהים מן פנימיים של הכתר. ודע כי מצאתי כתוב בקונטרסי מפי מוריזל באופן אחר, וזה סדרן כל מקיף מלכות ופנימי כתר רחום יסוד וחוכמה. מה הוא עושה? עוד ובינה, מה זה עכשיו? זה הדרך הפרדה, ערך נצח וגדולה, אפיים תפארת וגבורה, רב חסד גבורה ותפארת, אמת גדולה ונצח, נוצר בינה והוד, חסד יסוד וחסד לאלפים, הוד וגבורה, נושא עוון נצח ותפארת, ופשע תפארת ונצח, חטאה גבורה והוד, ונקה חסד ויסוד. עד כאן לשון הקונטרס נזכר. בסדר, לא לקחנו את זה לרשש. מה? זה קונטרס לפשטנים, אולי הוא הוציא את זה מה. זה לא מופיע ברשש ברוך השם. נראה לי שדרך אגב, אתה יודע שהסידור הפשט, באמת היה לי סידור שהיה כתוב באותה נוסח הזה. כן? כן, אני כמעט בטוח שהיה לי שזה היה מתחיל מהקטע. טוב, יפה, מעניין. כן. אז טוב, אז אנחנו רואים שיש פה שלושה סדרים אפשריים. בסדר? ומה הרשש לקחה לשם למעשה? את המערכת שהוא אמר בסברה שלה, שזה היה משהו זוכר שהוא אמר לו במורי? כן. אז טוב מאוד, ברוך השם, זה מה שכתבתי. ברוך השם. אבל, טוב, זה עדיין מערכת ששברת מאוד את הראש. קצת קשה להבין איך היא עובדת. כן, זה לא פשוט, אבל טוב. אם זה כל הבעיות שלנו, המצב שלנו טוב. כלוואי, יש מלא פעד. אבל אולי הנושא חסד הזה יפתור, זה צריך לעשות את השעתיים וחצי רצוף. ראיתי אחד שמיר שכשהקדוש ברוך הוא גילה את י"ג מידות, אמר לו, הנה אנוכי קרובת ברית נגד כל עמך, עשה נפלאות. שצריך להבין שבאמת הגילוי של י"ג מידות זה נפלאות שעוד לא היו לפני זה, עם כל הניסים של יציאת מצרים וקריאת ים סוף וכל מה שהיה, הגילוי הזה זה נפלאות עוד יותר גדולות. כן, נו, מי שאמר לי? מי שאמר לי לגבי לו? זה פרק גדול מאוד. כן, בעזרת השם שנזכה לכוון את זה כמו שצריך. מה? עכשיו אנחנו בבחינת, עכשיו צריך להבין איך זה מהותי בכל. אז מה בעצם אנחנו עושים? זו השאלה שלכם. איך זה ממתיק? איך זה פועל את ההמתקה? איך פועל העניין?
יש לנו עכשיו את כל מסודר, נכון? 13 מילות מסודרות, הבנו את הקשר בין הבפנימי... בפשטות, העניין של ההמתקה זה מה שאמרנו בפעם, בשבוע שעבר, שהתחלנו לדבר על י"ג תיקוני דקנה. שלהמשיך את, את אותם י"ג תיקוני דקנה שהם באריך אנפין, להמשיך אותם למטה בזעיר אנפין, זה הבחינה של ההמתקה, שזעיר אנפין שאין לו את, את אותם תיקונים, יש לו רק 9 תיקונים, אז זה בחינה של דין. וכשממשיכים, וכשהוא מקבל את, את הארבע שחסרים לו, אז, אז יש, אז יש בחינה של המתקה. זה הפשטות. כך אני בכל אופן הבנתי, כמובן שיש עוד, אפשר להוסיף עוד הרבה, אבל זה הפשטות של, של העניין. זה פלא גדול, כי הוא כותב כאן שזה מוריד, זה, זה מוריד קטגורים. השאלה מתי... בסדר, מה שאתה קורא שם זה, זה העניין של נוצר ונקה. תיקון נוצר ונקה, בסדר, תיקון שני נוצר ונקה זה, זה, זה עניין בפני עצמו, זה כתוב בדרושים של ראש שנה. כן, אחרי זה נוצר לאלפים, נוצר חסד לאלפים. נכון, כי לאלפים, זה המקום שיש את הנוצר חסד. פה זורקים אותם לפח, ופה מעלים את הכל. אין לך עניין, מסכים. צריך להבין בלי ככה זאת, וצריך לפנות שעתיים וחצי. אבל דרך אגב... דיברנו על זה, לא? לא דיברנו על נוצר חסד לאלפים? אני לא מדבר על זה בדרושים של ראש שנה, שתשכיח. בהתחלה, לא, שהתחלנו... לא דיברנו על זה. טוב, אפשר ללמוד את זה, זה מעניין לעניין באותו עניין. אני חושב שהייתי פה דווקא בהתחלה בתחילת ראש השנה, ונראה לי שדרך גדולה נושא הזה. לא? אני לא זוכר. טוב, בואו נקרא עוד קצת בדרוש פה, כי זה ממשיך לעניין הזה של המיתוק הדינים. אולי מחר, אם תרצו, אז נלמד על התשליך, שזה גם ראש השנה, וזה גם קשור לעניין פה של הלגים תיקוני דקנה. כל הנושא כאן, כאילו כאן בסידור, לא הוזכר בכלל זה, רק כאן כתוב זה, רק אולי בשם השם, אבל אחר כך, בנושא של 13 מידות, ראינו את היחס רק בין הכלים של, אולי זה בעצם, אולי אחר כך... בוא נקרא פה. זה בדיוק מה שהוא מסביר פה בפסקה הזאת. אוקיי. הנה נבהר שמות י"ג תיקוני דקנה, איך הם מכוונים עם שמות הספירות, גם אם נדבר על העיל, שבגולגולת הדאריך אין פני יש בה י"ד ספירות מקיפים, י"ד ספירות פנימיים עד מקום המצח. הנה הם כסדרה מאלה לטאטה, חוכמה, כתר, חוכמה, כולי, על מלכות לטאטה מכולם. הנה זו המלכות האחרונה שבי"ד ספירות הראש, מקומה פאת הראש שבצד ימין ושמאל כנודע. כל בחינת פאה היא במלכות. ודע כי הפאה הזאת אשר בראש אריך אין פין. מבחינת שם הוויה בחילוף אדבש, שזה יום צדיק פי צדיק, אבל הפאה שבראש זה עיר אנפין, הוא בחינת שם אלוקים ומילוי יודין. אני באר אצלנו במקום אחר, כי אלוקים די יודין, ומגמטריה אותו שם. לפי שנאמר בערך אנפין, הראו אותה כי אני ובין אלוקים ממדי. לכן אין בו שום, אין בו שם אלוקים. במקום שיש בו בחינת אלוקים, יהיה תמורתו במקומו בערך אנפין שם מ"ם צדיק פי צדיק. אמנם תמורת ההוויה כנודע כעניין שהוא בחינת תמורה וחילוף, הרי יהודין כמו אלוקים, לכן שניהם בגימטריה שווים. בסדר? אז בשביל זעיר אנפין זה בחינה של מיתוק. עוד פעם, בשביל האריך אנפין זה מיתוק, כי זה בא במקום אלוקים. בשביל זה, בשביל הוויה, זה בחינה של דין, כי זה חילוף מההוויה. אבל השם עצמו של אלוקים אין בעריך. הנה נודע כי המלכות היא בחינת דין. לכן נקרא אלוקים, כנזכר בזוהר בראשית, גבי ג' אלוקים, פרשת ויחולו. שם אחד בגבורה, אחד בהוד, אחד במלכות. לכן, זו המלכות האחרונה שביוד ספירות הראש דזה. נקרא אלוקים, שהוא במטריה פאה. רק שהוא במילוי היותר מעולה, שהוא ביודין. להיותו למעלה מבחינת הראש. ונודע כי כל השערות דינים, אינון, דטליאן, מן העיר רישה. לאחי צריך לספרה רישה דזעיר אנפין, מסוד איש כי אמרת ראשו טהור הוא. נזכר פרשת תזריעה. גם זה סוד גילוח הלווים שהם בסוד הגבורה. אמנם צריך להניח קצת הדינים כדי שלא יתבטלו לגמרי, כי מוכרחים להימצא בעולם. לכן צריך להניח פאה של הראש מבחינת המלכות, אשר בהם נקרא אלוקים, כנזכר, כדי להשאיר שורש הדינים, כמובן אצלנו, שאר המצוות בעניין פאה, מצוות פאה הראש. בסדר? אז עוד פעם, מה הוא אומר לנו פה? אצלנו לימוד כשרות גדול על כל ישראל שהם מגלחים פה. שמה? שהם לא רוצים את הדינים. הם
אין להם כוח להתמודד עם הדין. אני שמעתי שמי שלא משאיר מקום לדינים להתפס בו, אז זה לא שאין דינים, אלא שאין להם מקום אחד, אלא הם בכל מקום. אז כשמייחדים להם את המקום, אז הם שם, אבל לא במקום אחר. אבל בגלל זה דרוש מתחיל, בגלל זה שהמערכת ההפוכה עובדת ככה, כדי שהתחתונים יוכלו לקבל אותם. טוב. אז עדיף שיהיו בכל מקום. טוב. כנראה. אם אמרת, לא נתווכח. בכל אופן, בסדר? אז עוד פעם, מה הוא אמר לנו פה? יש בחינה של מלכות שמתגלה בפאות של אריך אנפין. כן, אני לא טועה. זה האחרונה בראש. מלכות החוכמה. כן? כן. ימין ושמאל. כן. בסדר? המלכות החוכמה הזאת שהיא בפאות של, בפאה של ה... כן, פאת ימין, פאת שמאל. אז זה השם הזה של מים צדיק פי צדיק, שזה יש לו בחינת מיתוק, שהוא לא מתגלה שם אלוקים, צד אחד, אבל ביחס להוויה, זה בחינת דין. טוב. אמנם גבי ראש הדרך אין פינה פאה של ראשו איננה בחינת שם אלוקים, מבחינת שם צדיק פי צדיק, כנ"ל אמנם בית פאות שיש בראש בשני צדים, ימין ושמאל, והוא סוד שני המאורות הגדולים, נזכר בזוהר פרשת בראשית, שהם מים צדיק פי צדיק פעמיים. הוא סוד שני ההוויות הנזכר פסוק קודם י' ג' מידות המתחילות מגיל כל הרחום וכולי. בית ההוויות הנזכר עם השם השם כל הרחום וחנון וכולי. וביור העניין הוא כיזה נמשך ונאחז במם צדיק פי צדיק הימני ונוק בשמאלי. טוב. יש פה על העניין הזה יש פה הרבה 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 עריכות שאפשר להעריך, אתם יכולים לתאר לעצמכם על העניין הזה של ה... מה שהוא אומר על הבית מאורות, כן, הבית מאורות הגדולים, זה קשור לכל העניין של הכתרוג הלבנה, יש פה הרבה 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 דרשות ששייכות לזה. אם אתם רוצים אחרי שנסיים, אז אני אראה לכם איזשהו קטע קטן ברשש בסוף נער שלום, שהוא אומר את זה שם, שבעצם מה שהוא יוצא, מה שהרשש מסביר שם, זה בעצם מה שהוא אומר פה, שהבית פאות הם התחלפו עם האזון. מה? וזה בעצם הכתרוג הלבנה. היא רצתה את הפה ימינית? לא, לא, לא. טוב, לא. תעזבו את זה עכשיו. נגיע לזה אחר כך בלי נדבר. וזו דרך אגב סיבה מאז ומאז למה בחינת המת מצפה. הלאה. ואלו הם שני המאורות הגדולים שווים בקומתם זון, שאין הפרש בין זה לזה, אלא שזה ימיני וזה שמאלי. אבל כל אחד מהם יש לו הוויה אחת שלמה בפני עצמה. עניין יותר מבואר הוא, והוא כי הנה נודע שיש בעריך אנפין מבחינת חוג, נקראים זכרים ונקבות. אלו במינו ואלו בשמאלו, כמובן אצלנו. בצד הימיני דרש הדעריך יוצא תארת פאה שלו מבחינת חסדים, עמדים בימים, ממנה יונק זעיר אנפין. מן הגבורה שבצד שמאלו יוצא את פאה שמאלית שממנה יונק את נוק דזה, ואני צריך לבאר איך הם מבחינת בית שמות בית שמהן קדמאין י' ג' מכינן דרחמה. כמו שמאור בזור העניין הוא כי הנה י' ג' תיקוני דקנה הם בחינת י' ספירות שיש למטה ממקום המצח עד מקום הגרון. מנה אלו ה' ספירות הם יוצאים ויונקים מן ה' ספירות העליונות אשר ברישה עד מקום המצח. והנה ה' ספירות שבראש הם כסדרם אלא לטאטה. מבחינת המלכות שלהם היא למטה בשני פאי הראש. אבל יהיו צפירות שבדקנה, הם איתה תלאלה. והמלכות שבהם היא למעלה במקום התיקון א', אני אקרא כל. והוא המקום אשר בזקן, אשר תחת בית פאי הראש. נמצא אתה שני המלכויות דבוקות ביחד. כי המקום שמסתיימת המלכות דיוד ספירות דרישה, שהיא המקום פאי הראש, שם הוא מקום מלכות דיוד ספירות דדיקנה, שהיא תיקון הקדמה, נקרא כל. ואז הנקד את המלכות דדיקנה עם מלכות פאי הראש. כי מן כוח אותם תיקון הקדמה, הנקרא כל, כוח אותם השערות שנשארו פאי הראש, לא נתגלחו משם בלבד, יוצאות וצומחות השערות התחתונות שבתיקון הקדמה דדיקנה. שבשאר י' ג' תיקונים. נמצא כי כל י' ג' תיקוני דקנה ינקים משתי פאי הראש. לכן הוזכר שתי שמות
מם צדיק פי צדיק פעמיים בתחילת כל את ג' מידות שהם בדיקנה למטה. זהו השם השם כל הרחום וכולי. כבר נתבר לעיל כי אפילו אתה בעת שאנו מזכירים אלו את ג' מידות של רחמים אין בזה רק תת תיקוני דיקנה בלחוד. אבל עניין הוא שמאירים היו דגים על תיקוני דיקנה דרך הנפין. בתי תיקוני דיקנה זה זה. זה מה שרציתי להגיע. נמצא כי יש בהם יודגים מלהרות. אבל התיקונים אינם רק תת בלבד. בזעיר הנפין. נמצא כפי זה שאלו היודגים על מכלן דרחמי אינם בתיקוני דיקנה דזה, רק ביודגים על תיקוני דיקנה דאריך, אילאים. שאנו מורידים וממשיכים מהרתם למטה בתי תיקוני דיקנה דזה, שאירו בהם יודגים מלהרות. אם יראות שהתיקונים עצמם אינם מלתת לבד. לכן שתי העברות האלו הקודמות אלא י"ג מידות וסות רין שמהן השם השם בחילוף ממצדיק פי צדיק פעמיים שהם בשתי פי ראש תאריך הנפין. ואילו היו י"ג מכלן דרחמי למטה בדיקנה דזה היו צריכים להיות שתי שמות אלוקים בשתי פי ראש תזה. בסדר? אז מה הוא אמר לנו פה? אז רוב הפסקה הזאת זה העניין של הבית פאות, שזה השם השם. שהוא אומר שהבחינה הזאת שאנחנו אומרים, השם השם בתחילת הידגים לתיקוני דיקנה, זה רק הבחינה של הפאות של אריכנפין, לא פאות של זעירנפין. הידגים לתיקוני דיקנה, והבית פאות הם מהירים לידגים לתיקוני דיקנה של אריכנפין. והידגים לתיקוני דיקנה של אריכנפין הם מהירים לתת תיקוני דיקנה של זעירנפין. אז הזעיר אנפין הוא מקבל את ההערה של י"ג תיקוני דיקנה. אז יש לו תת תיקונים, אבל ההערה של י"ג תיקונים. אז מהשם השם אנחנו מורידים לו את השמות מצ, כן, שזה ההערה בית השת ועוז ותוך הדיקנה שלו. כן? של אריך אנפין, לא של זעיר אנפין. זה של אריך? השם השם זה בית פאות שמירים על י"ג תיקוני דיקנה. הידגים על תיקוני דיקנה הם שמירים להידגים על תיקוני דיקנה של זעיר אנפין. הוא לא אמר שיש שם שחר מהבית פאות של אריך אנפין לבית פאות של זעיר אנפין. שהם יונקים, אבל זה לא מגיע עד שם. הוא אומר שאם זה היה מגיע עד שם, אז היה צריך להיות שם אלוקים. נכון? אם היה סדר השתלשלות הוא גמור. אבל שאנחנו מושכים מהרה מה קורה. בסדר. אז השמות, השם השם זה ההערה כאילו באריך. ואז ידגים על תיקוני דיקנה, כן? ואז ידגים על תיקונים, אני מעיר בעצם את ההשלמה בזה. כן? ככה יוצא. טוב, יש פה עוד כמה דרושים בעניינים האלה. טוב. הסידור זה הולך לפי מה שראינו פה. השאלה האמיתית פה זה שלא ראינו בכלל למה אנחנו כאילו שיש הרי את ההערה של התא השמאלית לנו. כן? כן. השאלה מה אני מקבל את מיון הסד? כרגע היא לא מקבלת. אין לה דיקנה. אחר כך היא תקבל. אין לה דיקנה. אין לה דיקנה, אתה צודק, ברוך השם. שיהיה לה הערה של דיקנה. אבל דיקנה דאריך, ברור שהיא מעלה דיקנה דאריך במצב היה קשה מאוד. אבל אם היא מקבלת... האם היא מקבלת הערה מהדיקנה דאריך אנפין? בעיקרון בפשטות כן, היא מקבלת. אבל למעשה אנחנו לא רואים את זה כל כך. מה שאנחנו יותר רואים זה שהיא מקבלת את דווקא ההערה מהתיקון השביעי של ואמת. שזה הג' פעמים מגן, שיש במלך חוזר משה ומגן ומגן אברהם. אז דיברנו על זה שנוגבה מקבלת ההערה מהפנים של אריך אנפין. אז שם רואים בחינה כזאת. אז העניין של התיקון של ואמת, התיקון השביעי, זה דווקא התיקון ששם אין שערות.
נגיד אבל זה שמצד אחד אנחנו מתקבלים את הכל על זה. אבל מה שאמרה לנו בעץ חיים זה לגבי הנושא שבאמת אם הגענו עד גם בזה, כן? אז שצריך, אז משום מצב גשור וקשה מאוד. זה דווקא היה נראה כאילו שכל הנושא של המשיכות פה היה צריך כאילו להיות מבחינת הנושא של מה שנדבק בתוך חנוק, לא? בסדר. כן? יש צד כזה. טוב. אז יש פה עוד דרשות ארוכות, אנחנו לא נמשיך עכשיו. אתם רוצים לראות את הסידור? כן, למה? משתדל. זה לא עיקר עבודת השם שלי, אבל אני משתדל. הוא תפתח לי למקום. בדיוק, אתה תספק את זה לחבולו. ברוך השם. אז מה התכלית פה לגבי הנושא בכלל של הכוונה של ראו וקלי? זה הקשר בין מקיף לפנימי, מה אני אמור להעיר לתוך הכלים, לתוך הפנימיים? המקיף מעיר לתוך הפנימיים? כל אור, כל כלי יש לו אור פנימי ואור מקיף לאותו כלי. כן, בסדר, אבל מה אני עושה פה? אני מכוון להכניס את זה לתוך הכלים, מה אני עושה? בדרך כלל לכל הנושא של כוונה של אור וכלי יש לי כוונה של המשכה המסיעים. כאן שהוא נתן לי את היחס בין האור לבין הכלי של המקיף והפנימי די איתה. זה לא אור מקיף לכלי מקיף ואור פנימי לכלי פנימי. הוא נותן קשר ביניהם. אז מה העניין שלו בזה? בפשטות, זה כמו שאמרנו, זה עניין של ההמשכה שנמשך מלמעלה עד למטה, וכל אחד מהם אתה צריך לכוון את איזה כלי זה, מה האור הפנימי של אותו כלי ומה האור המקיף של אותו כלי. זה פשטות העניין, לא? שיפה שמשהו התחילו. מה אתה רוצה להגיד? שכן, במקיף אבל פנימי, כשאתה רוצה לתכנן משהו, אז קודם כל הוא מצייר, מתאר מה המטרה שלו הסופית להגיע. אחרי זה, הוא חושב רק מה מצאים למטרה הסופית הזאת, איזושהי מטרה משנית. אחרי זה המטרה, מה המטרות, המטרות השפעות האלה, כבר שלישית, אבל הלאה. זה ככה, כאילו שכמו תכנן את הבריאה, כאילו. אז אתה אומר שהמטרה זה להגיע לכתר, אז אנחנו הולכים מלמטה, מהמלכות החוכמה. אבל אנחנו, כל הדיקנה זה מקיפים. כן. מה העניין שלי בפנימיים עכשיו? ממש, צריך לכוון גם אותם. למה? אתה קשר בין הפנימיים למקיף אני צריך לכוון? כן. טוב, אז זה מסתדר לכם, מה שאתם רואים? באשר השם לא כל כך. מה? מה זה עכשיו כל כך יותר מהאלה? יש לי פה 600 אב באשם הראשון. יש לי את השם מן צדיק שבסדר, אנחנו יודעים אותו. כן? ויש פה דרך אגב את האחי ברתי שגם דיברנו על זה, אמרת איזשהו משהו על זה. כן? אבל לגבי נושא של כל השמות אב, כן? למה אנחנו, כאילו, זה כל החברתי בעצם, כן? זה כל השמות אב של החברתי. השלוש והמקשר, כן? טוב. זה מספר של מתוך י"ג. זה לא נמצא ב... ואחר כך אחרי רצף. כנראה ש... טוב, וואו! מה? יש פה זיווג של אבא ואמא לבריאה. לא רע בכלל. שווה רק בשביל זה. ברוך השם. אם שווה רק בשביל זה, אז... מספיק טוב, אבא ואמא לבריאה זה טוב. ברוך השם. נזכה להגיע לעבורים ולעשות. אז רגע, כל זה לא דיברנו על זה.
על השם השם. השם השם זה מופיע, לא קראנו את כל הדרושים שם של הווה יעבור. בסדר, בדורת השם, נמשיך. אם אתם רוצים, אפשר להמשיך עם זה. הווה יעבור, מה שיש פה, ראיו, זה כל השנה מכבדים כמה? כן. וגם יש פה עוד שינוי דרך אגב. לדבר נושא שכאן הוא כותב, הוא גם בשתי הפעות, כאן ששתי הערות משחרות לזה, בכלל לא מזכיר את המקום. אין פה עניין של ימים ושמוד אחד בנות. בסדר. בפשוט, באופן כללי, המשחה שלנו כי מקבלת מזעיר אנפין. אתה ממשיך לזעיר אנפין, מה זעיר אנפין היא מקבלת? חזור דרך הפשט באריזה. הפשט באריזה אמר שיש צד ימין ושמאל, ימין זה, שמאל זה. זה השורש של הדברים. אבל אחרי שזה כבר עבר את ההשתלשלות, מה שזה עבר, אז השפע שהענוג מקבלת זה דרך הזה. זה חלק מהעניין, מה שאני התחלתי להגיד לכם, שזה קשור למיעוט הלבנה. מה זה מיעוט הלבנה? שהלבנה היא מקבלת מהשמש. היא הייתה יכולה כביכול לקבל את האור באופן ישיר מהריח אנפין, אבל עכשיו היא מקבלת רק מזעיר אנפין. נכון? תגידי, אין את הנושא ששתם מסתכלים בפעמים... תביא שנייה אצלכם, אני רוצה לקרוא לכם איזה שתי שורות מהרשש. בחותם פעיין את הנקודת היא בפני הציבור, כן? הם לא שתם מסתכלים בפעמים דאש? שמה? בייחוד... לא, סליחה, בחיברתי. נו. אין שם את הנקודה שבה הם אומרים שגם זה וגם נוק מסתכלים בפעמים דאש? כן. יש פינה כזאת. אז כאן אני אומר מה, שכביכול גם אם תקבל את השפע הזה זה כן לא פשוטה. עכשיו זה נראה כאילו אם מקבלים את ה... רק כאילו שתי מי פעמים דרך, אז מה, זה מתחילת עתיד הבא חיברתי על זה. כאן החיברתי אנחנו כאן רואים... לא, בתוך העלייה, אז כשזה מגיע לתכלית העלייה, אז זה כן משהו של כמו תיקון של פגם הלבנה. דיברנו על זה, לא? זה לא מגיע באמת לתיקון של פגם הלבנה, אבל זה... כן, זה מדמה לבחינה הזאת של שני המאורות הגדולים. חסר אותה בחינה שביעית, כן? את הנושא של הקטע. כן, כן, כן. טוב. גם טוב, אנחנו בטח עם פייבט עוד מעט. גם הדרגה שישית זה טוב. שמיטה. תשפ"ב, חמודי של... אתה זה תסתדר לי... אז לא מוכן עם התיבות האלה, שמענו את התיבות של התשפ"א וכבר חיכינו לזה שנה שלמה, לא קרה כלום. תשמע, תהיה שנת פרטים בהמשך. אה, זה טוב, זה טוב. זה טוב. עכשיו אתה מכוון לאמת. כן? יפה, יפה. מעניין בטח מה אני אגיד. הנה, מצאתי. אז זה בנער שלנו בלמד דלת, עמודה ג' מה? לא, לא, רק אני אקרא לכם, תקשיבו. אנחנו רוצים לסיים. הוא אומר, נחזור על העניין, כי כשנתקן פרצוף כתר דאריך דאצילות, נתקן מהכתרים דקטרים דחוכמות, כל פרצופי האצילות, ושני הכתרים דקטרים דחוכמות, דמה ובן, דזה, ניתנו בבית פאות ראשו. והם שורשים דזון. רצה לומר, אבק דמה ודבן דזה. דחר ונוקבה, כן, זה הזון. זה גם כן מסביר את מה שאתה שאלת, למה זה המשיכה רק לזה. זה אומר שהזון זה לא ממש זון, אלא מה הוא בן דזה. ועליהם נאמר, שני המאורות הגדולים שווים בקומתם. והנה מה שאמר הרב זל, כי הם רומזים להאריך וזה, אפשר כי הוא רמז באלמה, לפי שכל אחד מהם רמז ליד ג' תיקוני דיקנה. ואין בכל פרצופי הצילות מי שיש לו יד ג' תיקוני שיער את הדיקנה, אלא האריך אנפין וזה. לכן הם רומזים אליהם. לפי זה, איך נקראים שני המאורות הגדולים? נכון. אריך וזה, שני המאורות הגדולים. קשה. אלא שאני חושב שאפשר בא לרמוז על עניין אחר עמוק מאוד, ואין פה מקום ביורו, והשם יתברך יאיר עינינו בתורתו. איפה זה? להבין האמת על אמיתותו, אמן כי נהי רצון. איפה זה? נער שלום, דף למד ד', עמודה ג', לפני האמצע העמודה. קיצור, זה לא פלא שבלג בעומר היום הדרש בזה היום של הפרח. אולי זה לעתיד לבוא, לפי התקללות של זה באבא ואמא זמיר?